יפה, ועכשיו מצטרפת לנו דבי קצר. היי, שלום, שלום. שלום, אנחנו הולכים להתמודד עם בעיה מוכרת. מכירים את זה שאתם נכנסים לסופרמרקט, רוצים לקנות איזה כמה מוצרים ויוצאים עם עגלה מפוצצת? ברור. מכירה את זה? Our life. בדיוק, אז מסתבר שזה לא קורה במקרה. נכון. זה מסתבר שמשחקים לנו עם הראש, ודבי פה כדי לחשוף את כל הטריקים של הסופרמרקט. פסיכולוגים, נכון, לגמרי. אז קודם כל, למה בעצם אתם חושבים שיש את כל ה... מה סופר רוצה מאיתנו? הוא רוצה שאנחנו נקנה את המוצרים שבאנו לקנות? לא, שנקנה עוד קצת, נכון? דברים שלא תכננו. מה שנקרא נשאי, הכסף פקח קצת יותר ממה שתכננו. בדיוק, אז הם עושים המון המון דברים שבעצם נועדו לזה שנקרא יותר ממה שכתוב לנו ברשימה. שאנחנו באים רשימה לסופר, נכון? בטלפון, בטלפון אומנם רשימה. אני באה עם רשימה שישה לאחת, אבל היא הולכת לסופר זה כאילו בג'אז. אוקיי, זה שופינג, מה שנקרא. לא נכון. אוקיי, אז בואו נחשוב על ההתחלה. הגענו, חנינו, כבר בחניון, אנחנו רואים כבר, יש בדרך כלל פרסומות, עמודים כאלה פרסומות, בחלון ראווה, בעגלה, הרבה פעמים יש כבר כל מיני מבצעים, אז זה כבר מתחילה הפסיכולוגיה. יש אלון כזה גם שלוקחת בכניסה. נכון, יש גם פרסומות בעיתונים, בטלוויזיה, אבל נכנסנו לסופר, ועכשיו אנחנו רוצים באמת לקנות את החלב ואת בית הלחם, אבל איפה הם נמצאים? ממש בסוף, ובצדדים, ולמה? כדי שנעבור כמעט את כל השורות, את כל האיילים, ובדרך נגיד, אני צריך גם את זה, ואני צריך גם את זה, ונשים בעגלה. הם מוכרים לנו. ממש, כן, ממש עזרה, נחוצה. אז אחד, את אומרת, שמים את הדברים שאנחנו, המצרכי יסוד תמיד שמים בסוף. נכון, את הקטגוריות מטרה שלשמם בעצם באנו לסופר, שמים אותם בסוף, כדי שצריך לעבור את כל הסופר. עכשיו הגענו למשל לחלב. ומה אנחנו, תנסו לזכר באיך נראה המדינירים המטפים של המחלב, יש לנו את היצרן גדול אחד, יצרן גדול שני, בבלוקים כאלה גדולים, נכון? ויצרן גדול שלישי. עכשיו, אתה תרצה יוגורט, אתה תלך כנראה לאיפה שאתה כבר רגיל, לאחד מהספקים האלה, מהיצרנים האלה, אבל אתה לא תלך עכשיו כמה מטרים ותראה את המחיר של היוגורט הזהה של היצרן השני, נכון? זה מופרד, זה מסודר לפי ספקים, ואז אתה בעצם לא משווה מחירים, שזה מה שאנחנו בסופו של דבר כצרכנים חכמים צריכים לעשות. הסידור הזה לפי יצרנים, ולא רק בחלב, זה סתם דוגמה, זה כדי שיהיה לנו יותר קשה להשוות מחירים. מה, הם ממש רוצים להתנקל לנו? הם רוצים שאת תמשיכי לקנות, יכול יותר את מה שאת כבר רגילה לקנות, ולא תשביף את זה. אני תמיד תהיתי למה הביצים והזה, אני תמיד צריכה ללכת שעות. אז עכשיו את יודעת. עכשיו, ברגע שאנחנו יודעים את הדברים האלה, אנחנו נוכל לצרכנים טיפה יותר חכמים, ולא להתפתות לכל הדברים האלה. לא להיות פריירים. וקצת מדי פעם כן להשוות. עוד דברים, הניחוחות, הניחוחות של המאפייה למשל, פשוט מטריפים אותנו. גם אם אנחנו בדיאטה ולא התכוונו לקנות מאפים, סביר להניח שבסוף נקנה את המאפים כי אי אפשר לעמוד לפני זה. אז גם ריחות זה טריק? גם ריחות זה טריק, בוודאי, וזה גם מועצם. זה מאוד מועצם, יש להם מכונה כזאת שמעצימה את הריח. מוזיקה, הרבה סופרים היום יש מוזיקה מאוד נעימה, ואתה רוצה להשתהות ולשמוע את סוף השיר. עכשיו, אז בגלל כל הדברים האלה ועוד הרבה טריקים אחרים, אנחנו צריכים להגיע לסופר כמה שיותר רגועים. ואיך נגיע רגועים? קודם כל נבוא, נכנע לבוא בלי הילדים, נכון? כי יש ילדים שם... אני שמתי לב גם שילדים שמים את המוצרים שהם אוהבים, תמיד נמוך. ומה את הגובה העיניים של ילדים, ליאון? מה? זה הגובה שלהם, כשהם הולכים או כשבעגלה? שאלה טובה. זה כשבעגלה, כי ילדים בגיל הזה, בדרך כלל בעגלה של הסופר, נכון? אז זה קצת יותר גבוה. אז את אומרת, צריך להימנע מלקחת את הילדים לקניות. ואם אתה כבר לוקח אותם, תשתמש בזה כחוויה חינוכית כלכלית. כי לפעמים אין ברירה וצריך, נכון? לי זה קרה אתמול, ודווקא עשינו מזה כיף, היה דווקא נחמד. אבל להשתדל... הצלחת לשמור על הנשימה ולא לסטות ממנה? כמעט מנה. אפילו לא ליד הקופה ששמים את כל המקופים. רק צוללות, וזה היה מתוכנן. אז להשתדל לא ללכת לסופר רעבים, כי אם נהיה רעבים, נקנה הרבה יותר. גם ללכת לשירותים קודם. שלא לומר ננשש. בדיוק. ללכת לעשות פיפי קודם לפני שיצאנו מהבית, או לבחור חנות שיש בשירותים נורמליים, כדי שאם יהיה מאוד לחוצים, אנחנו פשוט נקנה מהר מהר ולא נשים לב. אם יש פיפי זה גורם. כי אנחנו נהיה לחוצים, ואנחנו לא נשווה, ואנחנו לא נבדוק, ואנחנו לא נעשה את הדברים שאנחנו עושים כשאנחנו רגועים. כדי לקנות חכם, אנחנו צריכים להיות רגועים. אז אנחנו צריכים לחשוב על כל הדברים שעושים אותנו לא רגועים. לא ללכת אם יש לך רק חצי שעה. כי אז אתה גם תמהר, לא תבדוק, תקנה את הדבר הראשון שאתה רואה, לא תשווה מחירים. דרך אגב, זה עם הרבה אנשים, כי זמן זה גם כסף. אינטרנט. נכון, נכון. את ממליצה לקניית... אני חושבת שכן, להרבה מאוד אנשים זה מומלץ, גם כי אתה יכול לעשות את זה בלילה, וכשיש לך את הזמן שלך ונוח לך בלי לצאת מהבית, אתה יכול להשוות גם מחירים, יש שם אתרים שאפשר להשוות דרכם ולהחליט איפה כדאי לך לבצע את הקנייה. את ההזמנה, אז זה עוד דבר. אז גם אינטרנט,
כמו שאמרתי, לבוא כמה שיותר רגועים. במדף עצמו, עוד דבר שרציתי לספר לכם, אני באה מהתחום הזה, אגב, בגלל זה אני גם יודעת, שאתם רואים הרבה מאוד של אותו מוצר, זה נקרא הרבה שורות, הרבה פנים. אתם יודעים למה זה ככה? למה? קודם כל, כי יש גלגול מדף. אז אם יהיה רק מעט, אז כל הזמן יצטרכו הסדרנים לצאת ולהיכנס למחסן. אבל מעבר לזה, יש פה גם שיקול של רווחיות. הרבה פעמים ישימו מוצר שהרווחיות של החנות היא גבוהה, אוקיי? כי אז אנחנו... בדיוק. כי אז יפתה אותנו לקנות דווקא את המוצר הזה. כי נחשוב שזה המוצר כנראה המוביל והטוב, אבל בעצם יותר רווחי לחנות. אז לפעמים כדאי דווקא כן לחפש למטה ולחפש למעלה ובצדדים את המוצרים שיכול להיות שהם טיפה יותר זולים ויותר מתאימים לנו. אז לא בכך ללכת למה שבולט לך. יש מלחמות מאחורי הדבר הזה בין הספקים לחנויות. דרך אגב, זה מטורף. אני רוצה לשתף אתכם שמאז שעברתי לתזונה בריאה לפני 10-11 שנה, יש מדפים שלמים, שורות שלמות שאת לא נכנסת אליהם. מדלגת עליהם. אז זה עוד טיפ. אם אתה לא צריך ולא רשום לך ברשימה, לא להיכנס, לא לעשות טיולים. יש כאלה שממש עושים את כל... לא לעשות את זה. כתוב לך ברשימה, אתה לא צריך להיכנס ל... לא יודעת מה, למוצרי ניקיון. לא להיכנס. אני אגיד לך, אני עליתי על שיטה לוגיסטית מטורפת. מכיוון שאני מכיר את הסופר שאנחנו קונים בו מאוד טוב, אני מסדר את רשימת הקנייה לפי סדר הסופר. זה חכם, אבל אני אגיד לך עוד משהו. אתה צריך אבל שיהיה לך יותר מסופר אחד שאתה קונה בו, כי הרבה פעמים אתה הולך עוד פעם בצורה מאוד עיוורת, ואתה לא בודק, אולי זה הסופר היקר, אולי יש בסביבת המגורים שלך, אני לא מדברת עכשיו מסוע רחוק, סופר שיותר זול לרוב המוצרים, לא מדברת על מוצרים מאוד ספציפיים אולי, אבל למוצרים הרגילים, אז כן שיהיה לך שניים, שלושה סופרים שאתה יכול כן לשים לב למוצרים, למבצעים שלהם. אבל מזכירה שאת אמרת לנו פעם שלא צריך לנסוע רחוק מדי לסופר. בגלל זה אמרתי, בסביבת המגורים שלכם. לא שווה בשביל מחירים זולים לנסוע אחר. נכון. יש לי שאלה, האם זה נכון לפעמים שגודל העגלה גם קובע? רציתי להגיד את זה. אם יש אפשרות, לא בכל סופר יש עגלות בגדלים שונים, אם יש סלסלה ובאמת באת אלא רק ללחם וחלב, קחו את הסלסלה. אל תקחו את העגלה הענקית הזאת שאתה פשוט רוצה למלא אותה, כי ברגע שאתה לחם וחלב, זה נראה לך שלא קנית כלום, אתה ממשיך. לא בכל מקום יש את האפשרות הזאת, אז אם יש אפשרות, כן, קחו את זה איתכם. תודה רבה, דבי. אגב, שמתי לב שהאייטמים האלה של דבי, שצריך לחשוב על כסף ותכנונים וכאלה, זה קצת מנמנם אותך. כן, אני מעדיפה יותר להיות ספונטנית בעניינים האלה של הכסף, להרוויח ולהוציא. ולבזבז. לא, מה זה לבזבז? אני עובד הזמן קשה בשביל הכסף שלי, אבל לא בשביל זה אנחנו כאן עכשיו. נכון. אל תחפור לי על זה יותר. לא, בסדר, תשכחי אותי לסופר. בקיצור, אני אלך עם ראשית. אנחנו מקבלים בפייסבוק של חשבון משותף.